וואלה, חושי ספונסר שלך אני. תאמין שיקה בסרטיים, אומר, גוגל לו. تعالى لك يا ماني. وين على؟ وين؟ אני כולי, הנה אני בא, עושה סיבוב. איפה ביתי? אני גם מגיע בורא למוד העולם באמת, שלא... תגיד לי, מה נראה לך שכל... בסדר, הכל טוב. אני גם הודעתי לבורא עולם. הכל טוב. צא לדרך, מה? תקשיב, אתה לא יכול לפגוע בי, אני לא יכול לפגוע בך. אני אומר לך את האמת. חברי. אני משתדל עם הרעיון, ואני גם באתי מהשכונה. אבל תיקח בחשבון שלפעמים יהיו לנו חילוקי דעות, אבל זה צריך להיות בדרך ארץ. אז מה קרה? אני רק רוצה שזה... איזה חילוקי דעות יכול להיות לנו? לא משנה. לא משנה, אני לא אוהב את המשקפיים שלך, אני מת להגיד לך. אני לא אוהב את הבטן שלך, אני מת להגיד לך. לא, זה אני לא אוהב. כן? מתרגש. כן? עמדתי על הבמה שם, לא יכלתי... היה חשוב לי בשביל אבא שלי. למה? זה היה חשוב לי לזכות. למה הוא... בוא נגיד שלא היה לו נחת בשנים האחרונות. קצת כבר נכנסנו לאח הגדול, וואט דה פאק, והוא זכה במקום הראשון, מה קורה פה? רותי, אני אמרתי אותו לפני! מספיק! כתבנו פה לפני, בחרתי אותך. די, מספיק, מה יש לך להגיד, יאי? 8-1 שווה. רותי, שאתה יוצא האחרון, אל תשכח אותנו, הלו. כן. אנחנו נהיה בקהל. כן, אנחנו נהיה בקהל. אבל זה לא מה שקובע. אבל אתה כן אמור לזכות. זה לא פייר, אל תצחק על אנשים שיכורים. חס וחלילה, למה? תאמיני, גם אני מסובב מהכוסית האישון נתן לי. איזה חלש אני. קוטיס, גם היה לנו? רק זה היה לנו. אין לי עוד כלום, אין לי שעון, אין לי עגילים. לחיים טובים, באמת. יאיי! אבל שימו מהיפו, בוא פריסים, משהו זורם. תותי, בכית? אני עומד לבכות. די, ממה? אני מתרגש, אף פעם לא זכיתי ממה אתה בוכה? אף פעם לא זכיתי בשום דבר. ופתאום אני זוכר פעם ראשונה. אמא שלך בטח מה זה גאה לך. הלוואי, זה מה שאני רוצה. בטח היא תראה את זה. בטח שהיא תהיה גאה לך. אני ילד טוב, אבל אני הייתי בן חיה. הייתי משחק לאף. הפסדת מלא?
את יודעת מה זה בן אדם בן 30 שאומר לי אמא שלו לקנות סיגריות? למה אין לו כסף לסיגריות? ואין לי 4 שקל לנסוע באוטובוס לבית. איך היא לא תפקע, מה? 4 שקל. 4 שקל לא היה לי בכיס. מה? קום רגע. לא, קום, נו. לא, אני לא רוצה לשתות. בטח? בטח, אני אתמסתר ואני אעשה שטות. גם את הכוס הזאת שהיא ראתה אותי שותה עם וייסר. אתה מגיעה בך הכי בעולם. איזה אמא יש לי באמא שלי, את לא מבינה, אמא לי. אני חרבנתי הכל. לא, אבל כבר חצי שנה אני לא עושה כלום. כי אין לי כסף. תורה, הלחם, איזה זוג, חמוד. די, משטויות שלך. זוג. סליחה, חמודים יושבים בחדר. נטלי פורטמן ו... איך אני אקרא לך? קוטי סבא. אפה, איזה שיר. קוט. זה 3 האנשים האלה שאמרתי שהם עזרו לי וזה באמת, את לא מבינה. קודם כל, אם הם לא היו, הייתי נכנס עם הבגדים של העבודה. אין לי בגדים, אין לי כלום דבר, הוציאו מהכיס. אנשים עם ילדים, המשתלבים יוציאו כסף מהכיס, נתנו לי. והאופירה הזאת, אישה נשואה, יש לה 3 ילדים. כשהיינו ילדים, ההורים שלנו היו חברים ילדים, אני מדבר איתך בגיל 3, 4. ואז התחלתי לעבוד אצלה, היא הייתה שותפה באיזה מקום, ואז ראיתי אותה עוד הפעם, ונהיה הנשמה התאומה שלנו. אם אני מספר לה משהו, היא בוכה. אם אני מספר לה דברים קשים, היא בוכה איתי ביחד. אני הבן אדם, היא וקובי, היחיד שאני בוכה אצלה. חבל שהם לא פה. מה הקטע? אתה רוצה לבכות כאילו? מה הקטע? אני מרגיש. מה? אני מתרגש. נו, אז תבכה. הרבה זמן לא התרגשתי ככה. מה הבעיה בלבכות? אני לא מבינה. אני לא יכול לבכות ליד אנשים. גם אני לא. אבל אם זה בא, זה בא. אז תבכה. מאמי, הכל בסדר, נו. תבכות שחררים. לא, הכל הכל טוב. בסדר. הכל בסדר. אני מתרגש. יש על מה? כמעט בכיתי על הבמה, לא יכולתי קשר לדבר. משחטר אותך. עשיתי ככה. אתה רוצה לבכות בכוח כאילו? אני לא מבינה, מה? אני לא רוצה לבכות בכוח, זה יושב לי פה. אז תבכה. אני לא מצליח לשחרר את זה. מה רוצה שנדבר שתבכה? אם הייתי רואה את אחותי עכשיו כפרה עליה, בטח אם תדמיין. ראו את זה עכשיו, מחר היא הולכת לבית ספר, יענו, יודעת, הייתה איזו בחורה שאמרה לי שהיא רצתה להיות איתי וזה, אבל בגלל שאני הולך עם אנשים שעושים ככה וככה וככה, אז היא נראתה, מה קשור? ואם אני לא עושה את הדברים האלה כבר, אז מה, אני פסול, יענו? אני תבכה כבר. אבל ההוא שסיפר לכולם, את יודעת... די, זה מה זה בקטנה, זה לא מעניין. אז מה, נכנסת כבר, אתה פה. אבל אני שומר על זה בסוד, חצי שנה, ואם זה היה מתפקשש. עבר. בחיים אתה פה, אבל כבר די. אתה פה ואמא שלך גאה בך, ואתה זכית במקום הראשון. לא, כשאני הורדתי את הראש. כולם בחרו בך במקום הראשון. אני אומר לי, אמא שלי לא בשבילי, אני אומר לזיים שלהם, אמרנו. ואמא שאני יכול לצאת בחוץ לעשות טרור, אבל אני לא רוצה, אני רוצה להיות במועדון לילה. בתוכנית טלוויזיה,
עכשיו האקס שלי, סלש, זה רואה אותי בטח, אבל לא להרוג אותי. לא. הוא אקס או לא אקס? זה לא גמור, אה? היה לי עוד מחרתיים, אני אספר לך על הבחורה הזאת. יענו, נכנסנו לקשר, יענו כמה ימים לפני, יענו, מבינה? אבל יש פה איזה קאץ' יענו, שאני לא מצליח לתפוס אותו. לא רוצה לפגוע בה. כן, גם אני, אז בוא נשתדל להתרחק. מהנושא הזה בכלל. אז תעזור אותי בשקט. אם ככה, אני הרגשתי עכשיו מה יקרה עם זה באמת אם אני אנצח. אני ניצח, נכון. אני אתעלה. יש פה כמה אנשים אבל שעשו פרצוף, קלטתי אותה. מה אכפת לך כבר? לא אכפת לך כל מה שאומרים. כזה אני. די. זה מה שמשגע אותי. דברי תסתכל על השפתיים כבר, תסתכל על העיניים, מה נזכר איתך? אני לא מסתכל. כפרה, יהיה בסדר, תסכה. אני צחוקים עליהם לפני איזה כמה ימים בבית האח הגדול. היום אני לא קורא לי המכוער. איזה פה, הוא גאון. הוא גאון, הוא חכה גאון. שאני אבוא אליו בגלל זה. הוא לא יודע שיש לי כבוד, ואם הוא לא יקרא לי אני לא אכנס. צריך להיות בינינו חברות. עכשיו אני עוד לא מרגיש פתוח איתו שאני יכול לבוא. לא. זהו? עבר? אני לא רוצה לבכות, זה הקטע. עבר? אני צריך לבכות, אבל אני לא רוצה. בוא נצא להשאיר סיגר. שכולם יראו אותי בוכה. זה קשור, אתה צריך לתפקד. אני לא רוצה, אבל. קוטי, יש לי בבקשה. יאללה, קום. וואו. תן בראש, כן? למה לא קראת לי? ממי, אתה יכול לבכות גם, זה בסדר. אף אחד לא יראה, אנחנו לא נראה. קודם כל אני צריך להודות למישהו שלא הודיתי לו. אז אני אקח את הסימן. אחר כך סיגריה. כן, סיגריה, דפנטלי. הוא קרא לי. גם עכשיו אני לא נעים לי מיאנה גם, אתה מבין? קודם כל היא יפה ברמות על, אתה מבין? באמא שלי יש לה שפתיים כאלה, ואני מת על שפתיים אחרי ציצים, אתה מבין? אני מת על 3 דברים, על מירי בועדנה, על ציצים ועל שפתיים. וחוץ ממירי בועדנה יש בה הכל. בשביל מה באת לפה? בשביל... מפחדת אני אגיד לך בשביל מה באתי לפה. באתי לפה בשביל המשפחה שלי, אבא שלי מלא בחורות. באתי כי אני יודעת שאם אני אצא ראשונה, שנייה, שלישית, לא משנה מה אני אצא, ואני אוכל לעשות כסף. לא משנה איפשהו, אני אעשה כסף. כל הכבוד, אלוהים נתן לי... נתונים? נתן לי, כן, נתן לי. כמה שאני אוכל לעשות. נתונים נפלאים יש לך. כמה שאני אוכל לעשות. אני אתן למשפחה שלי, אמא שלי לא ראתה כלום בחיים שלה חוץ מתל אביב. פשוט שמגיע לה, היא מלאה בחובות בגלל אבא שלי. מה אבא שלך עושה? אבא שלי עבד 5 שנים באלעל, ואז הוא התפטר, החליט להיות בעל עסק, ומאז הוא מלא בחובות. איזה עסק? לא משנה, הוא פתח כל מה שעולה בדעתך. וכשהוא פתח כל מה שעולה בדעתך, הוא הפסיד בהכל, כבר כמה שנים, והוא ביקש מאמא שלי צ'קים וכולי, והיא בחובות בגללו. כן? והם חיים ביחד? כל המדינה ככה, תדעי לך. כל המדינה בחובות. מלא, כן. כל המדינה מסוים. אמא שלי לא ראתה כלום בחיים שלה, אמא שלי לא הייתה בים המלח, לא הייתה באילת.
45. אז זה 44. לא ראתה כלום. ברי, לא, היא לא ראתה כלום. היא באה משכונת שפירא. זה לא פייר. לא היה לה בית משלה. היא חיה בשביל עיקר 5 בבוקר עד 8 בערב. היא לא ראתה כלום. פוקי שלי. את מבינה? אני רוצה לזכות כמה שאני אוכל, לא משנה איזה מקום. לא משנה איזה מקום. רק לעזור לה לצאת מהחובות שיש לה. הנה, לא תהילה. אמא? אין לאמור. באמת? אמא? כן? הגעתי בכלב עכשיו. שתי איתה אבי. כאן, תפלי. איזה? הפסיקה המוזיקה, די. פלאפל. הפסיקה המוזיקה? תשב. יש לי פיפי. ברי, אני הולכת לשירות, אבל אנחנו נדבר. כפרה.